שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס שלנו על מערכת המסחר סטלף טריידר. בקורס הזה אנחנו הולכים ללמוד מאפס את כל ההבנה הבסיסית של המערכת, מה אתם רואים מול המסך בעצם, איך לשנות הגדרות, איך להוסיף נכסים מסוימים ואיך לעבוד עם המערכת באופן כללי, עד לממש איך אנחנו נכנסים לעסקה ועושים את כל הפעולות הדרושות. אז בואו נתחיל צעד צעד מהבסיס. דבר ראשון, איך אנחנו רואים את כל הנכסים שכדאי לסחור עליהם על פי הוראות המערכת. אז כמו שאתם יודעים, התנאי כניסה שלנו זה שאנחנו בעצם נראה 80% על נכס מסוים פלוס 3 נורות דולקות, כאשר אחת מהן חייבת להיות נורת ה-E, כמו שאתם רואים כאן, נורת האיקווליבריום. אוקיי, אנחנו גם נסביר על כל הנורות האלה והאלגוריתמים שעומדים מאחוריהן. זה כבר בהמשך. אז אנחנו חייבים לראות 3 נורות דולקות ו-80%. כרגע יום ראשון, אין מסחר, אז אתם לא רואים את זה זז, אנחנו נמצאים בסוג של סימולציה של המערכת, וזה בדיוק הזמן להראות לכם איך הכל כאן עובד ואיך להשתמש בזה. אז בואו נתחיל מהדברים שאתם רואים על המסך, ואז נעבור אחד אחד. אז בצד שמאל יש לנו את הפורטפוליו שלנו, שזה בעצם, אם אנחנו לא רוצים לעבוד רק לפי רשימת הטופ 10, שהיא מציגה לנו את כל הנכסים שהכי כדאי לעבוד איתם, אם אנחנו רוצים לעבוד עם רשימת נכסים קבועים, שהרשימה בעצם לא תשתנה, אנחנו נוסיף את כל הנכסים שנרצה לכאן, וככה אנחנו בעצם נעבוד בצורה נוחה יותר רק עם הנכסים שאנחנו רוצים להתייחס אליהם. כאן כמובן יש לנו את הצג של האחוזים, יש לנו את הסנטימנט, שגם סנטימנט אנחנו נבין מה זה, גם לא יש נורה, אוקיי, שזה בעצם נורת ה-S, וכאן למטה יש לנו את הנורות שלנו, שמייצגות כמובן אלגוריתמים שעליהם נסביר בהמשך, וכאשר הנורות יהיו דולקות זה בעצם, ויהיה לנו 80%, זה הסימן שלנו להיכנס. אז הצג הזה זה בעצם צג של תנאי כניסה. אוקיי? כאן למטה יש לנו בעצם את הניהול כניסה שלנו, איך אנחנו נכנסים במרקט, איך אנחנו נכנסים בלימיט, איך אנחנו מציבים סטופ לוס, הגבלת הפסד, וגם לזה אנחנו נגיע ממש בשיעור הזה ונבין איך עושים את כל הדברים האלה. אז בנוסף לדבר הזה, כאן יש לנו את סרגל המחירים שלנו. אנחנו תמיד מתייחס לסרגל המחירים ביחס ל-E, כאשר המחיר נמצא מתחת ל-E ויש לנו את כל התנאי כניסה. אנחנו נרצה לקנות כאשר המטרה שלנו תהיה ב-E, תזכרו את זה טוב כי חשוב להבין את זה. כאשר המחיר יהיה מעל ה-E, אנחנו נרצה בעצם לחפש עסקאות שורט, זאת אומרת ללחוץ על סל, למכור את הנכס, ושוב פעם לחכות שהמחיר יחזור ל-E, לממוצע, ולטרגט אותו בעצם כמטרה שלנו. ה-E תמיד יהיה המטרה שלנו. אז בגלל זה הסרגל הזה כל כך חשוב להבנה. הסרגל הזה הוא לחיץ, זאת אומרת שימו לב כאן אנחנו רואים את המחיר. אם אני לוחץ על מחיר אחר בסרגל, שימו לב, המחיר השתנה למחיר שלחצתי עליו, אוקיי? אותו דבר אם אני לוחץ כאן על הביד, המחיר ישתנה למה שלחצתי עליו, אוקיי? חשוב לדעת את זה. בנוסף לזה, כאן בצד ימין יש לנו את האורדר בוק על כל הנכסים, זה משתנה בהתאם לנכס שעליו נעמוד. אם נעבור ל-NZD, כמובן שאנחנו נראה אורדר בוק שונה, וסרגל מחירים שונה, וסנטימנט שונה. בואו נחזור ליורו דולר, כי הוא דוגמה מעולה בשבילנו. בנוסף יש לנו כאן את הסנטימנט לפי טווחי זמן, אוקיי, שזה בעצם ההבנה הבסיסית של איפה נמצאים גופים וסוחרים בשוק. בכללי, הסרגל הזה של הסנטימנט בנוי בצורה כזאת שככל שנתקדם יותר לאמצע, ככה נמצאים הסוחרים היותר פעילים, הסוחרים היומיים, כמונו בעצם שעושים מחירה וקנייה כל כמה דקות, וככל שהולכים יותר הצידה, אנחנו מתייחסים יותר לגופים המוסדיים שפועלים פחות, שלאט לאט אנחנו מתקדמים לעבר קרנות גידור, בתי השקעות, מוסדיים, גדולים כאלה ואחרים, וככל שנתקדם יותר לצדדים, ככה בעצם אנחנו מתעסקים עם גופים שהם בעצם פחות אקטיביים. אז יש לנו את הסנטימנט ל5 דקות, שזה בעצם כמובן עובד על טווח זמן של 5 דקות, שזה מה שיקרה בכמה דקות הקרובות. יש לנו סנטימנט 15 דקות, 30 דקות, וכאן אפשר לשנות מ-60 דקות לשעתיים, ל3 שעות וליומי. כמובן, זה לא תמיד יהיה תואם, וזה בעצם נותן לנו הבנה בסיסית של אנחנו יכולים עכשיו לדעת, אוקיי, בטווח הקרוב, רוב הסוחרים המוסדיים, הסוחרים הקטנים יותר, נמצאים בלונגים, אבל לעומת זאת, לטווח הארוך הם נמצאים בשורטים. זאת אומרת, המגמה הגדולה שלנו, הארוכת טווח, תהיה ירידה, אבל בטווח הקרוב אנחנו גם ניקח, בעצם נוכל לקחת עסקאות לונג, כמובן
אנחנו ניכנס רק בהתאם להוראות המערכת, 80% 3 שורות, זה מוכח כבעצם השיטות עבודה הכי טובה והכי יעילה שיש. אז יש לנו בנוסף, בואו נעבור על מה עוד מאוד חשוב לדעת. כאן בצד ימין למטה יהיה לנו את ה-Locked Profit, רווח נעול להיום, יש לנו את השעה, יש לנו את היום. כאן יש לנו את ה-Gross Capital on Hand, שזה בעצם כמה כמה כסף יש לנו בחשבון. כאן יש לנו $102,481. כאן יש לנו גם את ה-Construct, שזה בעצם דף מאוד חשוב, שבו אנחנו נראה את כל העסקאות שרצות. ברגע שתפתחו עסקה, אתם תראו גם את השם של הנכס בגדול כאן בצד ימין, אוקיי? גם אם זה 2 עסקאות ו3 עסקאות. כאן אנחנו נראה את העסקאות ואת הפקודות, כמובן בהתאם לנכס שנעמוד עליו. פורטפוליו, אנחנו יכולים לראות פורטפוליו בעצם שמופיע לנו כאן רק בצורה של רשימה עם כל מיני נתונים שכדאי מאוד גם לקרוא ולהבין. ובואו נלך לטרייד לוג. כאן בעצם יהיה לנו את כל הפעולות שאנחנו עושים במסחר שלנו ואת התוצאה שלהם. לצורך הדוגמה, פקודת קנייה רגילה או סטופ שהמחיר לא פגע בו, הוא יעמוד על 0 realized P&L, על 0 רווח, כי אם המחיר לא פגע שם, אז זה לא יצר לא רווח ולא הפסד. לעומת זאת, מחירה ברווח, אתם תראו שמה, או בהפסד, אתם תראו את ה-realized P&L עומד על בעצם על גודל העסקה שלקחתם. זה הטרייד לוג. הסאמרי זה בעצם הסיכום של כל העסקאות, כמו שאתם יכולים לראות. השם, פה יהיה לנו את הסימבול, את השם של הנכס, יהיה לנו כמה קניות, כמה מחירות, יהיה לנו את ה-net profit כמובן, יהיה לנו realized P&L, יהיה לנו את כל מה שאנחנו צריכים לדעת כדי, על הסיכום היומי בעצם. אז עברנו כמעט על כל הדפים, וכמובן יש לנו את הצ'ארט, שזה הגרף של הנכס שעליו אנחנו עומדים. במקרה שלנו זה הגרף על היורו דולר, על היורו אל מול הדולר. זה בעצם כל הדברים שנראים לעין שחשוב מאוד להבין. עכשיו בואו נעבור לדברים שקצת לא רואים, לדברים שהם קצת מאחורי הקלעים, לכל ההגדרות והדברים שאתם לא רואים מול המסך. אז החלונית הראשונה שמאוד חשוב להכיר זה Market Events, כמו שאתם יכולים לראות כאן, Market Events. כרגע אין לנו שום חדשות, בטח לא היום כי יום ראשון, או אין לפחות שום דבר שהוא ב-High Impact, ואנחנו בעצם יכולים לבחור ולמיין את החוזק של החדשות שאנחנו נרצה להתייחס אליהן. אם נלך ל-Low, ל-Medium או ל-High, אנחנו נראה חדשות שונות. כאשר יש High Impact News, אנחנו לא נרצה לסחור רבע שעה בערך לפני ואחרי החדשות. כשיש Low, נחכה איזה 2-3 דקות לראות שהשוק נראה לנו אותו דבר, ואותו דבר לגבי המדיום. שימו לב לגרף באירועים האקונומיים, זה מאוד חשוב. אם אתם רואים שהנסדק עלה ב-50-60 נקודות בנר של דקה, אז אנחנו לא נרצה לסחור גם אם יש 80% ושלוש נורות, כי הנכס נמצא במצב מאוד קיצוני ולא ברור ולא סחיר. בשום צורה, אוקיי? לא רק באמצעות המערכת, אף אחד לא יכול לסחור במצבים האלה, ונרצה להימנע מהמצבים האלה. אנחנו יכולים למיין את זה לפי currencies, EU, CA, US, UK, וכמובן לראות את התאריכים הקרובים ולמיין את זה לפיהם. אז זה חלונית המרקט איבנטס, חשוב מאוד להכיר וחשוב מאוד לא לסחור כאשר יש אירועים אקונומיים, שזה אירועים כלכליים שמשפיעים על השוק בצורה מאוד רצינית. ובעייתית ואי אפשר לסחור ככה, אז לשים לב לזה. בנוסף, כאן אנחנו נראה בעצם איזושהי נורה צהובה על הנכס, אם יש אירוע אקונומי שמתקרב, שרלוונטי לנכס הספציפי הזה. לפעמים זה יהיה גם על כמה נכסים, כי זה יכול להשפיע על כמה נכסים במקביל. אוקיי, כאן ליד יש לנו את הפורטפוליו שלנו. ברגע שנפתח את זה, אנחנו יכולים להפעיל את ההתראות שלנו. כאן ברגע שנלחץ על ירוק, אז תהיה התראה על הנכס. וכמובן זה רק עבור נכסים שבפורטפוליו שלנו. אנחנו יכולים ללחוץ גם על Enable All. כאן יש לנו הגדרות של Stop Loss אוטומטי ו-Take Profit אוטומטי. כרגע אני רוצה שלא נתייחס לזה, ואנחנו נסביר על זה למי שרלוונטי, ומי שירצה להכיר את זה יותר לעומק,
למי שיגיע למשרד ולחדר מסחר ויבין את זה, כי אפשר לעשות פה טעויות קטנות שיכולות להרוס את המסחר, אז צריך להיות מאוד מאוד ברור ומאוד מאוד מדויק כשעושים את זה. זה בעיקרון כל מה שחשוב להבין בחלונית הזאת של הפורטפוליו. לא לגעת באסטרטגיות, לא לגעת ברובוט, לא לגעת בשום דבר, אוקיי, שאתם לא אמורים לגעת בו. אה, בסך הכל להפעיל את זה, וההתראות שלכם יעבדו. אוקיי, זה הכל לגבי החלונית הזאתי של הפורטפוליו. אוקיי, אז עכשיו נלך בפייל, אני רק רוצה שנעבור על זה ותראו שאתם יכולים לקחת סנפשוט בעצם, אתם יכולים לצלם את המסך שלכם, אם אתם רוצים לשלוח תמונות של רווחים, אם אתם רוצים לשאול שאלות, אז תלחצו על Take Snapshot, ואז אתם רואים, תיפתח לכם כאן הצילום מסך של זה, של של המסך הנוכחי, אוקיי? זה לגבי צילומי מסך. עכשיו, חשוב מאוד ללכת ל-Windows ולהכיר את החלונית הבאה שנקראת Top 10 List. כאן בעצם יש לנו את כל הנכסים ממוינים, בין אם זה מניות, פורקס, פיוטרס או קריפטו, שפיוטרס זה חוזים, פורקס כמובן זה מטח. וכאן אנחנו יכולים לראות בעצם איזה נכסים נמצאים במצבים שאנחנו רוצים לקנות או למכור אותם, בין אם זה 80% בצבע כחול או 80% בצבע אדום, זה יופיע לנו כאן ויהיה ממוין לפי האחוזים, וזה ישתנה כמובן. שימו לב, אנחנו כרגע לא נתעסק עם בורסת קרקן, זה היה איזשהו ניסיון, אין שם מספיק ווליום, הספרדים יוצאים מאוד מאוד גבוהים, ועדיף שלא לעבוד איתה. כמובן עם מניות ומטח אין לנו שום בעיה. אוקיי חברים, זה מה שכבר מוביל אותי לנושא הבא. כמו שאתם רואים, ברגע שאני לוחץ על נכס מסוים, הוא מתווסף לי כאן לפורטפוליו שלי, וככה אני יכול להוסיף נכסים שאיתם אני רוצה לעבוד לפורטפוליו. אם אני רוצה למחוק נכס, אני אלחץ עליו, אני אלחץ מחק במקלדת, ואני אלחץ על כן. זה בעצם למחוק לי את הנכס, כמו שאתם יכולים לראות, ואני אוכל להוסיף נכס אחר במקומו. איך אני מוסיף נכס שלא מופיע לי ברשימת הטופ 10 ליסט, גם את זה מאוד מאוד חשוב להבין. אז בואו נלחץ לצורך הדוגמה על הקוביה הזאתי, ונגיד ואני רוצה להוסיף נכס שאין כאן, בואו נגיד שאני רוצה להוסיף USD CAD, שזה דולר אל מול הדולר הקנדי, CAD, והוא יתווסף לי לבד לפורטפוליו, ושוב, בשביל למחוק אותו אני נלחץ על מחק במקלדת ועל Enter. לגבי מניות, גם לצורך הדוגמה, נגיד אפל, אז אני אוסיף את הסימון של אפל, והמניה תתווסף לי בצורה אוטומטית. AAPL, הסימון של אפל, ואני אראה את המניה עם הסנטימנט הרלוונטי למניה כמובן, ואת כל מה שאנחנו צריכים לראות. מניות לגבי, בוא נגיד MCD לצורך הדוגמה, אז המניה גם כן תתווסף לנו. עכשיו, מה שנשאר לנו זה הסבר על חוזים. חוזים עובדים בצורה רבעונית. זאת אומרת, החוזה יתחדש כל 3 חודשים, ויש אות שמייצגת את החוזה הנוכחי. אז לצורך הדוגמה, עבור החודש הנוכחי שאנחנו נמצאים בו, חודש יולי, בעצם האות שמייצגת את החוזה הנוכחי של ה-NQ ושל ה-ES זה U, U4, אוקיי? אז אני אוסיף את הנכס NQ וללחץ Enter, זה לא יעבוד. למה? כי הסימבול הזה לא קיים. מה שאני כן צריך לעשות זה ללחוץ NQ רווח U4, ואז הנכס הזה יתווסף לי כרגיל לפורטפוליו שלי. עוד משהו חשוב זה ששימו לב שאתם מוסיפים איזשהו נכס פורקס, נגיד USD CAD, לעשות את זה עם נקודה בין לבין ולא עם סלש, וככה לא תיתקלו בבעיות. זה לגבי הוספה ומחיקה מהפורטפוליו. בואו נבין עוד משהו. יש לנו כאן את החלונית ה-Help, אם יש לכם בעצם איזושהי בעיה עם המערכת או משהו שאתם צריכים להסתדר איתו ממש עכשיו ברגע זה, יש לכם כאן וידאוס, יש טוטוריאלס, וזה יוביל אתכם בעצם לכל, יש גייד שזה מדריך כתוב, זה יוביל אתכם בעצם לכל המדריכים הרלוונטיים שכבר עשו על התוכנה, אומנם באנגלית, וכמובן תמיד יש לכם תמיכה של הצוות שלנו. ואחרי שעברתם את זה, אתם כבר בעצם אמורים לדעת ממש איך לתפעל את המערכת. בואו עכשיו נעבור בשיעור הבא כבר על buy ועל sell ואיך עושים את כל הדברים האלה, את כל המכירה והקנייה.
כדי שתוכלו להתחיל להבין איך לתפעל את המערכת בצורה יותר מתוחכמת ולהתחיל ממש לסחור. אז תודה שצפיתם בשיעור הזה, ואנחנו כבר נתראה בשיעור הבא.